שלום חברים, בוקר טוב. בואו נסיים את הפרק הזה שדיברנו עליו כבר יומיים פה בקשר לסמים. באופן כללי, אם אתם לא מסתפקים במה שברא האלוהים ואתם רוצים קצת להיכנס להגדרות ולשנות את המסך, להסיף קצת פרקטלים וקצת להעיף את הסכך, אז קודם כל אני עוד פעם מבקש לא לדבר על זה פה ולא להזכיר שמות. אם אתם כבר, לא יודע, יש איזו שאלה, אז תמיד פנים אליי עם שאלות הרבה אנשים ותפנו אליי בפרטי. ובאופן כללי המנית חוסם את כל ההשפעות החיצוניות. אז אם אתם רוצים לצאת לאיזו מסיבת טבע ורוצים לקחת משהו שמשנה את המסך, כן? להוסיף צבעים, להוסיף פרקטלים, אז תעשו הפסקה מהמנית, כי היא לא תיתן לכם את מה שאתם הייתם רגילים. בעצם המנית היא באה לשנות את ההרגל הזאת, אבל אם עדיין אתם קשורים לזה ואם לא מספיק לכם לצאת לטבע ולהתחבר לטבע ללא... אז אתם תעשו הפסקה יום יומיים לפני ואז תקבלו את מה שרציתם, ומיד אחרי זה תקחו המנית, מיד אחרי זה שחזרתם הביתה, ישנתם וקמתם, תקחו המנית, כי היא תעזור לכם לחזור לעצמכם, איך להגיד, לחבר בחזרה את הקשרים במוח שנהרסו על ידי נטילת חומרים משני תודעה ומסיפי פרקטלים, כי זה פוגע במוח, גם אלכוהול פוגע במוח. אז המנית היא מרפא ומחזירה את הקשרים, את אלו קשרים שנהרסו על ידי נטילת חומרים הללו. אז אמרנו, א', לא לדבר פה בבקשה על סמים, ב', אם אתם כבר שם, אז תעשו הפסקה מהמניטה ותקבלו את מה שבדרך כלל הייתם רגילים לקבל, כי המניטה היא תחסום לפחות 50% מההשפעה, משהו כזה. היא לא נותנת, היא שומרת עליכם, המניטה היא מגן, היא שכפץ, היא שומרת אתכם מחדירות חיצוניות. אז אם אתם רוצים, כאילו, זה סוס טרויאני כזה, כן? אתם סוס טרויאני בתוך עצמכם, אם אתם רוצים לשבור את ההגנה הזאת מבפנים, אז... בשביל מה אתם צריכים המניטה? לפחות תעשו הפסקה ממנה ואחר כך מיד תקחו המניטה בשביל לנטרל את הנזקים. שיהיה יום טוב, ברכה והצלחה.